מה זאת אומרת להתקרב לשם יתברך? להתקרב לשם יתברך פירושו לחוות את, את השלמות של הבורא. רבי נחמן אומר, הישות היחידה בעולם שיש לה שלמות זה הבורא, רק הבורא יש לו שלמות. ומי שרוצה לחוות את השלמות, רבי נחמן כותב, צריך להיכלל באין סוף, להיות אלוהים. איך תהיה אלוהים? איך אני יכול להיות אלוהים? מה הקשר בין לבין אלוהים? אני אהיה אלוהים? מה אני ואלוהים? רבי נחמן אומר, איך תיכלל באלוהים? על ידי השכל, על ידי הדעת אותו יתברך. כי במקום שחושב האדם, שם נמצא, כי במקום שחושב השכל, שם נמצא כל האדם, וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, אם תחשוב ממש טוב מה זה אלוהים, מה זה המציאות הזאת, מה זה רצון אלוהים, וכו' וכו', זה יגרום לך להתקרב לשם יתברך. זה יגרום לך לחוות את האחדות ואת היופי ואת הטוב שיש במציאות. כי השכל, מה רבי נחמן אומר? כי השכל, עכשיו רבי נחמן מוסיף אומר, כי השכל הוא אור גדול ומאיר לו בכל דרכיו. רבי נחמן אומר לך, תדע לך, השכל זה אור מאוד גדול, זה לא סתם, כי אנשים מזלזלים בשכל, אנשים כסילים. למה אנשים כסילים? אתה בא למישהו, אתה אומר לו, רגע, תחקור את הדבר. הוא אומר לך, עזוב, אל תחקור, אל תחפור. מה, אתה ארכיאולוג? אתה היסטוריון? מה אתה חופר? מה אתה חוקר? למרות שמצד האמת, כולם חוקרים, כן? בן אדם נגיד שחולה ורע לו, למה רע לו? כי הוא חופר, כי הוא חוקר. אם בן אדם לא היה משתמש בשכל בכלל, לא היה רע לו, ככה שכל בן אדם שטיפה רע לו, או שיש לו טיפה פחד ממשהו, או אפילו בן אדם שהוא טיפה מאושר ממשהו, זה גם בגלל שהוא משתמש בשכל. למה בן אדם מאושר? כשמתמלא הרצון שלו. אם משהו גורם לך להיות שמח, זאת אומרת, יש בתוכך גם עצב. אחרת, אם לא בתוכך עצב, איך משהו גורם לך להיות שמח? ולמה יש בתוכך עצב? כי אתה משתמש בשכל. כי אם לא היית משתמש בשכל בכלל, לא היה לך שום עצב, ואז במילה לא היה שום דבר, גם לא היה יכול לשמח אותך. זאת אומרת שאם משהו משמח אותך, זאת אומרת שיש לך גם עצב, זאת אומרת שאתה כן משתמש בשכל. כולם משתמשים בשכל בצורה כזו או אחרת. השאלה היא, האם ברמה הפורמלית, האם האדם מעודד להשתמש בשכל? או שהוא אומר, אסור, אסור לשאול שאלות, אל תשאל שאלות, זה דברים מסובכים, אי אפשר להבין הכל וכו' וכו'. כמו שהאתאיסטים עושים, שאומרים, האתאיסטים, אני מתכוון כל הדתיים, כן? כי האתאיסטים שקוראים להם אתאיסטים, הם מעודדים אותך לשאול שאלות. למרות שגם הם לא שואלים את כל השאלות. השקר של המדע, לדוגמה, מה השקר של המדע? שאומר, כל דבר זה נכון, כל זמן שלא הוכח אחרת. אבל זה שקר. כי כל דבר הוא לא ידוע, כל זמן שלא הוכח, באופן מוחלט, אם הוא נכון או לא נכון. עצם זה שאתה אומר שיכול להיות שנוכיח, שתיאורטית אולי מישהו יוכיח אחרת, זאת אומרת שהדבר שלך עדיין מוטל בספק. זה שעוד לא הוכחנו שהדבר שלך הוא שגוי, זה לא משהו נכון. הדבר בספק. כל זמן שלא הוכחת שאין אפשרות להוכיח שאתה טועה, אז אתה עדיין בספק. אז גם האתאיסטים, גם החשיבה המדעית, גם היא שקר, כן? אבל היא לפחות מעודדת אותך לשאול שאלות. מעודדת אותך להשתמש בשכל. רבי נחמן אומר שזה בניגוד בעצם לחוכמה היהודית או לחוכמה הדתית באשר היא, שהיא אומרת לך, רגע, זה אסור לשאול. זה אסור לשאול וזה אסור לשאול וזה אסור לשאול. למה? כי לא מפחדים, כי השקר מפחד שתחשוף את הפרצוף האמיתי שלו. לכן הוא אומר לך, אסור לשאול שאלות. לא, זה וזה וזה, הנושאים האלה, אסור להתעסק בהם. יש נושאים מסוימים שאסור להתעסק בהם. אז רבי נחמן אומר, השכל זה אור גדול ומאיר לו בכל דרכיו. כמו שכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. רבי נחמן אומר, השכל זה אור גדול, כי בן אדם מרגיש שהחיים שלו חשובים. בן אדם אומר, החיים שלי חשובים, אין לי טעם בחיים, אין לי הנאה בחיים, אני מדוכדף, אני מדוכא. ורבי נחמן אומר, אתה רוצה לקבל אור בחיים, אתה רוצה ליהנות בחיים, מה שאתה צריך לעשות זה להסתכל על השכל שיש בכל דבר, לחפש כל דבר, מה הסיבה שזה ככה, למה זה ככה, איך זה ככה. כי אם אתה תחקור ותחפור מה השכל שיש בכל דבר, בסופו של דבר אתה תבין מה הסיבה הראשונה, ואז אתה תחווה את המציאות מהפרספקטיבה של הסיבה הראשונה, ואז אתה תחווה התחדשות וכו' וכו', שזה כבר עניין אחר בפני עצמו. וזה בחינת יעקב. זה בחינת יעקב. הנושא הזה של להסתכל בשכל שיש בכל דבר, זה נושא של יעקב. למה? כי יעקב זכה לבחורה שהוא ראשית, בחינה שהוא בחינת חוכמה. כמו שכתוב ראשית חוכמה, מה זאת אומרת? רבי נחמן פה מרמז לך, אם אתה רוצה לזכות לבחורה, אם אתה רוצה לזכות להיות אלוהים, מה זה בחור? מה זה בחור? זה ראשית.
אם אתה רוצה לזכות להיות אלוהי, מה שאתה צריך זה להסתכל בשכל שיש בכל דבר. מה רבי נחמן אומר פה עוד דבר? אומר שהוא בחינת חוכמה, כי הראשית, כי בחינת חוכמה, אלוהים זה לא מישהו. אלוהים זה שכל מסוים. יש הבנה מסוימת, אלוהים זה לא מישהו שרוצה ממך מה תעשה, או לא רוצה שתעשה. אלוהים פירושו שכל, יש הבנה מסוימת. רבי נחמן אומר, הראשית, מבחינת חוכמה, הראשון, האלוהים, הוא בעצם סוג של שכל. אז שימו לב, בכורה, להיות הראשון, להיכלל בין הסוף, להיות לפני הבריאה, ראשית, להיות בראש, להיות גם כן הכוח הראשון, שהוא מבחינת חוכמה, כל הדברים האלה, זה על ידי שאתה מסתכל בשכל שיש בכל דבר. כמו שכתוב, ראשית חוכמה, וזה מבחינת ויעקבני זה פעמיים, בתרגום אונקלוס וחכמני. רבי נחמן פה מביא עוד דבר, שיעקב זה בחינת חוכמה, וזה בחינת שמש, למה? כי השכל מאיר לו בכל דרכיו כמו השמש. רבי נחמן אומר, תדע לך, השכל שיש בעולם, ההבנה של המציאות, שאתה חוקר כל דבר, שאתה מתבונן בכל דבר, זה מאיר לך כמו את כל דרכיו כמו השמש. האנשים שיש להם התלבטויות בחיים, שהם לא יודעים מה לעשות, שבן אדם נמצא במצוקה, הוא לא יודע מה לעשות, אומר, יש לי חרדות, יש לי פחדים, מחשבות אובססיביות, מחשבות אורדניות, כל מיני שיגעונות כאלה לאחרים, בן אדם לא יודע מה לעשות. רבי נחמן אומר, השכל מאיר לו בכל דרכיו כמו השמש. רבי נחמן אומר, אתה מרגיש חושך, אתה מרגיש הכל חשוך, תחפש את השכל שיש בכל דבר, תנסה להבין מה עומד פה מאחורי המציאות הזאת. למה בן אדם שיש לו חרדה, צריך לשאול, למה יש לי חרדה כזאת? לשאול, למה יש לי חרדה? ממה אני חרד? למה אני חרד מהדבר הזה? ולמה אני חרד מהדבר הזה? ואז הוא מגלה עוד דבר ושואל, ולמה אני חרד מהדבר הזה? ולמה אני לא רוצה את הדבר הזה? ולמה אני חושב שהדבר הזה זה רע? ולמה אני מפחד מהדבר הזה? ולחקור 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 עד שהפחד ייעלם מעצמו. אין אפשרות גם להיות חכם וגם מפחד. אין אפשרות, זה או-או. או שאתה חכם או שאתה מפחד. אי אפשר גם וגם בו זמנית. ולכן רבי נחמן אומר, השכל מאיר לו בכל דרכיו כמו השמש. כי רבי נחמן אומר במקום אחר, וכמובן שהשכל צריך להיות אמיתי. כי רבי נחמן אומר בתורה, צוהר תעשה לתיבה, שלפעמים האדם חווה חושך מוחלט, שבכל מקום ומקום מקום שהוא מסתובב בו הוא רואה רק חושך, שאדם מגיע למצב שכל מה שהוא עושה בחיים לא נותן לו יותר ליהנות. כל מה שהאדם עושה, לא משנה מה הוא עושה, הוא מרגיש דיכאון. לא משנה מה הוא עושה, הוא עושה ככה, הוא מדוכדך, הוא עושה ככה, הוא מדוכדך, עד כדי כך שאין לו שום חשק לעשות שום דבר. ולא, כי יש כאלה שאין להם חשק לעשות שום דבר, אבל יש דברים מסוימים שאם הם היו יכולים לעשות אותם, הם היו עושים אותם, וזה גורם להם לאושר. אז הם לא באמת רואים חושך מכל הצדדים. רבי נחמן אומר שיש מצב מסוים שבו האדם חווה חושך מכל צדדיו. מה זאת אומרת? שהאדם מגיע למצב שגם תציע לו, אין שום דבר בעולם שאתה יכול להציע לו שיעשה אותו מאושר, שום דבר. כל דבר שלא תגיד לו, אומר לך לא, אז אני לא רוצה. גם אם תגיד לו, תהיה אלוהים, אומר לך, עזוב, זה לא יעשה אותי מאושר. שום דבר לא יעשה אותי מאושר. רבי נחמן אומר, מה לעשות במקרה כזה שאתה מגיע למצב שבו שום דבר לא עושה אותך מאושר, לא משנה מה, גם שום דבר לא עושה אותך מאושר, וגם לא יכול אפילו לעשות אותך מאושר. מה קורה שאתה מגיע לאובדן ייאוש וייאוש מוחלט? אבל אנחנו אומרים, תחפש את האמת, תמשוך את עצמך אל האמת, תסתכל בשכל שיש בכל דבר, תנסה להבין את המציאות הזאת, כי אם תבין את המציאות הזאת, אתה בסוף תגלה את השכל הגדול יותר, שהוא השכל של האחדות, אתה תבין שכל אחד, ואז במילה, יהיה לך אור גדול. וזה בחינת ואורך צדיקים, כי אור נוגה הולך ואור עד נכון היום, וזה בחינת לכת לשון חיות. כי החוכמה והשכל הוא החיות של כל דבר, כמו שכתוב בחוכמת החיים. רבי נחמן פה מגלה דבר מאוד מעניין. רבי נחמן אומר, תדע לך שכל החיות שיש בעולם, כל ההנאות שיש בעולם, שבן אדם מרגיש שהוא חי, כי הרבה פעמים בן אדם אומר, אני לא מרגיש שאני חי, אני כאילו מרגיש מת מהלך, כי אנשים פה בכדור הארץ וכל הזה, זה בית קברות ענק. אנשים מתים, מהלכים, בן אדם מת, אין לו חיים, אין לו חיות, אין לו שמחה, והוא עובד ומפרנס ואוכל ושוטה, כן, אבל הוא בכלל בן אדם מת, אין לו שום חיות פה בעולם. ורבי נחמן אומר, מה החיות של כל דבר? מה מחיה את האדם? כי מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, מי שרוצה להגיע לארץ ישראל, להיות יהודי, צריך להגיע לארץ ישראל, צריך להסתכל על השכל שיש בכל דבר. מה זה נקרא להגיע לארץ ישראל? להגיע לארץ ישראל פירושו לחוות התחדשות בכל דבר. איזה סוג של התחדשות?
סוג של התחדשות שכלית, כי רבי נחמן כבר אמרנו, ארץ ישראל פירושו בן אדם שחווה התחדשות שכלית. יש בעולם, והטיפשים לא הבינו את מה שאני אומר עכשיו, אבל ככל שבן אדם יותר חכם הוא הבין יותר את מה שאני אומר. בעולם שלנו מסתובבים הרבה חכמים, אנשים שחושבים שהם חכמים, זה דוקטור, זה רב גדול, יש הרבה אנשים שנחשבים לחכמים. אבל מי שיסתכל להם בתוך העיניים יראה שאין להם התחדשות שכלית. מה זאת אומרת אין להם התחדשות שכלית? הם לא חווים דברים חדשים, אין להם חידושים. נגיד, ניקח איזה רב גדול לדוגמה. אחר כך ניתן את הדוגמה על המדע. נגיד, ניקח רב גדול, שהוא כביכול למד ולמד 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 ולמד, ובסוף, בסופו של דבר, יש לימיט מסוים, יש גבול מסוים, שאתה לא יכול לפרוץ אותו, אתה לא יכול עכשיו לחדש חידושים שהמהות שלהם שונה מהחידושים שחידשת אתמול וחידשת שלשום. זאת אומרת, הרבנים הגדולים לדוגמה, או נגיד ניקח על המדע, המדענים הגדולים, הם כל יום מגלים דברים חדשים, אבל החידושים שהם מגלים הם לא חידושים שהמהות שלהם שונה מהמהות של החידוש שהיה אתמול. זאת אומרת, זה כמו נגיד יש לך חוק חוקיות מסוימת, ובתוך מערכת החוקיות הזאת אתה כל הזמן מגלה דברים חדשים, אבל אתה לא מצליח לפרוץ את החוקיות. אתה כל הזמן תקוע בתוך אותה חוקיות. נגיד דוגמה, נגיד בלימודי התורה, אתה יכול להיות שאתה מחדש חידושים. אתה מחדש שזה בחינת זה וזה בחינת זה, כן, אבל שום דבר חדש לא יתחדש לך פה. כי הכמות הידע שלך, כמות ההבנה שלך היא סופית. אתה יודע ידע סופי, אתה מבין הבנה סופית, ועכשיו אתה מוסיף, מרכיב ומחבר כל מיני הרכבים חדשים מתוך אותה כמות ידע שאתה יודע, אבל לא התחדש פה שום דבר באופן מהותי. זה לא שאתה פתאום המדע אומר, גילינו עכשיו חוק פיזיקלי חדש. לא, אנחנו עדיין תקועים על אותה הבנה, אנחנו רק מגלים וריאציות חדשות של אותם הדברים, שזה נקרא חוסר התחדשות שכלית. ולכן בארץ ישראל, מה זה נקרא ארץ ישראל? ארץ ישראל פירושו שאתה בכל פעם חווה הבנה חדשה, עומק חדש, זה נקרא ארץ ישראל. וכדי להגיע לארץ ישראל צריך להסתכל בשכל שיש בכל דבר, ואני צריך לחפש, לחפור. כאשר אתה מגיע לחוקיות מסוימת, תשאל ולמה החוקיות היא ככה, ולמה החוקיות היא ככה, כי המדע כביכול מסביר לך מה החוקיות, הוא לא מסביר לך למה החוקיות הוא ככה, זה המחסום המדעי. שהוא לא מסוגל להסביר לך, אבל למה החוק הוא ככה? אבל למה המפץ התרחש? נגיד שהתרחש, אבל למה התרחש? ולמה התרחש דווקא בתאריך מסוים? ולמה לא התרחש 19 מיליארד שנה קודם? ולמה לא התרחש היום? ולמה דווקא בתאריך הזה? ולמה דווקא ככה? ולמה דווקא בצורה הזאת? ולמה היקום מתפשט דווקא בצורה הזאת? ולמה מתרחב דווקא בצורה הזאת? מה הסיבה? או נגיד הדת היהודית. אתה כל הזמן הם שואלים שאלות, הלכות, ככה וככה, אבל אף אחד לא חוקר. אבל למה בכלל אלוהים עושה את כל הברדק הזה? כאילו מה? כי הוא לא יכול, הרי אם אלוהים הוא טוב והוא כל יכול, אז הוא ישר יכול לעשות לך טוב. למה הוא לפני כן צריך להעביר אותך את כל המסלול מכשולים? ולכן רבי נחמן פה מחדש ואומר, החוכמה והשכל הוא החיות של כל דבר. כמו שכתוב בחוכמה תחיה, רבי נחמן אומר, אתה רוצה לחוות התחדשות, אתה רוצה להרגיש חיות, אתה רוצה להרגיש הנאה, התחדשות, שכלית, להרגיש הנאה, התחדשות. רבי נחמן אומר, זה רק על ידי החוכמה והשכל. ככל שיהיה לך יותר שכל, אם תצליח לפרוץ את המחסום, אז אתה גם כן תחווה בכל פעם התחדשות. ומי שיתבונן היטב על כל הדברים בעולם, על כל סוגי ההנאות בעולם, וזה כולל הנאות גשמיות, פיזיות, גופניות, כל סוג של הנאה בעולם, בסופו של דבר, אם הוא יחקור את הדבר בשורשו, הוא יראה שכל סוגי ההנאות, הסיבה שהאדם נהנה מהדבר, היא בגלל שיש שם שכל מסוים. בנתן דוגמה, בן אדם נגיד עושים לו מסאז' וזה נעים לו בגוף, הוא נהנה. כן, למה הוא נהנה? לכאורה, הנאה גופנית, אבל זה לא הנאה גופנית. ברגע שעושים לך מסאז', אתה מרגיש רגוע, ואז אתה מרגיש רגוע, בתוכך מתרחש תהליך שכלי שגורם לך לחשוב שהמציאות היא טובה. ולכן אתה נהנה. יש בכל דבר בעולם, יש בסופו של דבר שכל מסוים שהוא זה שגורם לך נהנה.